טוב, אז בשביל דוגמה אנחנו מדברים על קרב אום כתף, בבקשה. קרב אום כתף, שלמדתי אותו בפום, והוא הפך להיות מורשת הקרב אולי מבין השתיים או שלוש האהובות עליי. אני למדתי את הקרב הזה והבנתי ממנו משהו בהקשר של מה שאמרתי מקודם על המפגש הזה בין המוכנות לבין ההזדמנות. כשאנחנו מדברים על אוגדת שרון, נדמה לי אוגדה 38, כן. אוגדת מילואים, גויסה, הגיעה לניצנה. ושייקה גביש, אלוף פיקוד דרום, אומר לאריק שרון, אלוף, אריק שרון הוא היה אלוף בתור מפקד אוגדה, המשימה שלך היא הגנה. ואני רוצה שתערך להגנה מערבית לגבול. כך תתכנן את הדבר הזה, תציג לי תוכנית. אריק יושב, ואני דרך אגב שוחחתי עם שייקה גביש לפני 8 שנים. תקשיב, הוא מספר את זה, העיניים נוצצות לו כשהוא מדבר. תכף אני אדבר על עוד כמה מפקדים שהיו שם, שזכיתי לפגוש אותם. אבל את אריק לא זכית. אמרתי לך, הוא בא להרצות לנו בפום. רק בתור מרצה. כן, אריק שרון בא להרצות לנו בפום בהיותו ראש ממשלה. כן. על הקרב הזה? גם על הקרב הזה, כן. כן. ואריק מתחיל לתכנן. עכשיו, גביש מספר, אני קופץ לביקור באוגדה. אני נכנס לאוהל המפקדים, ואני רואה חיצי התקפה. ואני שואל את אריק, אריק, אני ביקשתי ממך להגן. המרשם קרב מראה שאתה תוקף. אז אריק אומר לו, אני לא יודע להגן מבלי לתקוף את המתחם הזה, כי אם לא עשיתי את זה, לא עשיתי כלום. משהו כזה. וגביש, לפחות ממה שהוא מתאר לי, הוא הלך עם אריק. וההתקפה הזאת הייתה צריכה לצאת בלילה. עכשיו, מספר גביש שהוא מקבל טלפון מהרמטכ"ל, מיצחק רבין, ואומר לו, אני מבקש שתעכב את ההתקפה על אום כתף, אני מביא לך סדק מאוד משמעותי של חיל האוויר, הוא יתקוף כל הלילה את המתחם הזה, ואחר כך האוגדה של אריק תוכל להיכנס לשם ויהיה לה הרבה יותר קל. עכשיו, בזמן שהשיחה הזאת מתנהלת, הכוחות של האוגדה של שרון כבר נעים לעבר המשימה. הם כבר מתחילים לנוע. כן. וגביש מתקשר לאריק ואומר לו, אריק, תשמע, זה מה שרבין אמר לי. בוא נעקף את ההתקפה, ניתן לחיל האוויר להפציץ כל הלילה, ואז תתקוף. ואריק אומר לו, תקשיב, אני אין לי זמן לדבר הזה. הכוחות שלי כבר בתנועה, אנחנו מוכנים, אני מוותר על חיל האוויר, אני תוקף. וסגר את הטלפון, ואני, לא לדיון. עכשיו, זה מבחינה אופרטיבית, איך מפקד אוגדה מבין שיופי, המוכנות, כאילו תפציץ, רמת המוכנות תעלה, יהיה לי יותר אתה בוגע לי אבל בהזדמנות. כי הם כרגע בום כתף לא מבינים שהם הולכים לקבל אוגדה לפרצוף. ברגע שתתחיל להפציץ עם חיל האוויר, גם אני אאבד את המומנטום, וגם יהיו ערוכים יותר טוב. חוץ מזה שאני לא רוצה לפגוע במורל הכוחות, כי הם כבר, מה שנקרא, הולכים קדימה. ואריק תוקף. עכשיו הוא עושה התקפת לילה, עם חטיבת צנחנים, שנוחתת בעורף המערך עם מסוקים, החטיבה של דני מט, היה שם איזה אירוע של נחיתה במקום הלא נכון, אבל לא משנה, את האפקט של הנחיתה בעורף הוא עשה.
והוא דפק להם את התותחים שעמדו בעורף של המערך. הוא שולח את נת קניר, מגע טנקים, אריק שולח אותו לאיגוף צפוני, והוא שולח עוד שני כוחות חיר להתקפה חזיתית. אחד זה את קוטי אדם עם חטיבת גולני נדמה לי, או שזה הייתה חטיבת חיר מילואים, אני לא זוכר, ואת כוח א' ב' של אורי ביידץ, אבא של יוסי ביידץ, אורי ביידץ. הוא בעצם תוקף עם שתי חטיבות לפנים, חטיבה אחת שנוחתת בעורף. אבל מה עם עוד כציפורי? גם הוא שם שייך להם. כן, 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 גם עוד כציפורי. נכון, נכון, נכון. גם עוד כציפורי. הוא היה מחת טנקים. מחת טנקים. הוא היה מחת, נכון, נכון. זאת אומרת, שלוש חטיבות תוקפות חזיתית, גדוד טנקים עושה הטיה מצפון, וחטיבת צנחנים מונחתת בעורף. הכל קורה בו זמנית. הכל קורה בו זמנית. בלילה. הכל קורה בו זמנית בלילה. ארבעה צוותי קרב חטיבתיים, וכוח הטיה, וקרב התקפה אוגדתי, בו זמנית, בלילה. זה אחד הקרבות, אני חושב שבין היחידים, של צה"ל, שמלמדים היום בכל המכללות בעולם, כי הוא קרב מופת. אגב, אני חושב שזה הקרב שבו שרון נראה, שהוא לא רק מפקד נועז, אלא גם מצבי. עכשיו, למה אני אומר מצבי? כשאתה מדבר עם החבר'ה שהשתתפו שם, ואני מדבר איתך על נת קניר, זיכרונו לברכה, על אורי ביידץ, ועל... עם מי עוד הספקתי לדבר? עם שייקי גביש כמובן. כשהם מדברים איתך על הקרב הזה, זה כאילו, אתה יודע, זה מין משהו כזה שמרומם את רוחם רק מזה שמדברים על זה. ואני שואל, תגידו, בסדר, אני מבין, קרב טוב וזה, מה ההתעלות הזאת היא עליכם? והם אומרים ככה, תשמע, הוא אריק נפח בנו כזאת רוח, ודאג שנכיר כל כך טוב את מה ובשביל מה, וזה לא פשוט קרב כזה. אנחנו יצאנו לדרך בביטחון מלא, שאנחנו הולכים להכריע את המערך הזה, עכשיו זה המערך הכי מבוצר בסיני, והם הכריעו את, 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 את המתחם של אום כתף באותו לילה, ואחרי זה עברה דרכו אוגדת יופה, והמשיכה לכיוון המעברים. עכשיו, מה לקחתי מהקרב הזה? מעבר כמובן למצביעות של שרון והגאונות שלו והפיקוד הנועז שלו והיכולת שלו להבין שאסור לפספס הזדמנות, גם אם אני אוותר טיפה על המוכנות, וגם אם אני אוותר טיפה על חיל האוויר ירום עודו, ועדיין אני סומך על הכוחות שלי ועל מפקדי המשנה שלי ועל רוח הלחימה שלהם, שאני דוחף אותם בכל הכוח מתוך ההבנה שלי שריסוק המתחם הזה הוא נקודה ארכימדית במערכה של פיקוד דרום. אני גם מדבר על הקטע הטקטי של היכולת של צבא ללא אמצעי שוב, שליטה ובקרה, ללא כל העזרים המתוחכמים שיש היום וללא כל הטכנולוגיה הזאת, לתאם בין ארבעה צוותי קרב חטיבתיים לכדי מהלך שהוא מהלך מכריע בלילה. ומה המשמעות כשאתה נותן מכה כל כך מפתיעה בעוצמה כזאת, לא משנה כמה המתחם הוא חזק. ואני למדתי מהקרב הזה גם את תאמין באנשים, תאמין באנשים. דבר אחד, דבר שני, הפתעה מול האויב היא נקודת מפנה. היא נקודת מפנה בדרך להכרעה. ואני חוזר ללבנון 2006. ובלבנון 2006, זה התחיל ממש לא טוב, ואז באיזשהו שלב התקבלה החלטה, בעיניי החלטה מצוינת, מצוינת, שאמרה את הדבר הבא.
בינג'בל הוא מרכז הכובד של דרום לבנון. בואו נעשה מהלך אוגדתי משמעותי על בינג'בל. ולצורך הדבר הזה, מחליט פיקוד צפון להטיל את המשימה על מפקד אוגדה 91, גל הירש, להלן הבן אדם הכי מושמץ בישראל, שלא בטובתו. הוא, אתה יודע, אף אחד לא מושלם, אבל יש המון המון נקודות זכות לגל. גל רגע, מתכנן את המהלך אתה אומר האוגדתי. שלא בטובתו או לא בצדק? זה לא אותו דבר. לא בצדק, לא בצדק, לא בצדק. יש לו המון נקודות זכות. יש לי ביקורת עליו גם, שלא נתבלבל, אבל אף אחד לא מושלם. הוא הרבה יותר טוב מלא טוב. והוא מתכנן מהלך אוגדתי של שלושה צוותי קרב חטיבתיים בלילה. צוות קרב אחד של גולני שאמור להגיע בלפיתה מזרחית. צוות קרב חטיבתי של הצנחנים, החטיבה הסדירה, 35, מהצד המערבי. ואנחנו חטיבה 7, הסדן הצפוני לשני המאמצי הלפיתה האלה. ומגיע המח"ט שלי מקבוצת הפקודות ומציג לי את התוכנית, ואני אומר לו, וואו, הנה, אנחנו הולכים לעשות פה דבר מדהים. ואין סיכוי בעולם, אין סיכוי שלא נצליח פה. אני באמת אומר לך, שלושת החטיבות האלה, צנחנים, גולני, 7, בסיטואציה הזו, הגיעו מוכנות עם רוח לחימה עזרה ורצון אז להביא את התוצאה. אבל, תראה מה זה. אומר דן חלוץ, לאלוף פיקוד צפון ולמפקד אוגדה 91, גל, אתם תתחילו לנוע, אבל לאורך כל הלילה, כשאתם נעים אל היעד, אני אדאג שחיל האוויר יפציץ את בינג'בל בעוצמה כזאת, כשאתם תגיעו, לא תהיה בינג'בל. מזכיר לך משהו? כן. עכשיו, אני סמח"ט, אני לא נמצא בקבוצת פקודות האוגדתית. כשהוא בא ומספר לי את זה, המח"ט שלי, אמנון, אני אומר לו, וואו, תשמע, זה נשמע מדהים, אני מאוד שמח, אבל למה מחכים? אז הוא אומר לי, לא, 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 תקשיב, כל חיל האוויר הולך לרדת על העיר הזאת. אמרתי לו, אמנון, מה? למה? ואז הבנתי מה ההבדל בין להיות אוגדונר לבין להיות מצביא. אתה מבין? מצביא מסתכל על האלוף ואומר לו, עזוב אותי, לא צריך. יש לי את שלוש צוותי הקרב הכי חזקים בישראל ובין החזקים בעולם. אני מרסק את המקום הזה. ואם חיל האוויר רוצה לעשות קרב השתתפות, שיעשה קרב השתתפות, אבל אני בטח לא אחכה לו. אבל הוא לא היה מצביא. הוא היה מפקד אוגדה. והוא קיבל את ההנחיה הזאת, ומזה יצאנו לדרך. אני הייתי סמח"ט 7. ואני החלטתי, זה אני, כן? שאני רוצה לראות בעיניים שלי את ההפצצה ההיסטורית של חיל האוויר. ונכנסתי עם אחת מתצפיות הפלסר שלנו, לעמדה שולטת, וכל מה שרציתי זה לראות את ההפצצה של חיל האוויר. עכשיו השעה היא בסביבות 1 בלילה, אני שומע בום פה, שומע בום שם, לא רואה איזה משהו. בשורה התחתונה אורי חיל האוויר לא פעל. עכשיו הכוחות נעים ומחכים לחיל האוויר, וחיל האוויר לא מפעיל את העוצמה שדובר עליה. כלומר, התוכנית יצאה לדרך עם הנחת יסוד שגויה. זה לא שבאת ואמרת, טוב, אנחנו נכנסים בלי חיל האוויר, ואז אנחנו נכנסים הכי אגרסיבי שאפשר, עם כל מה שיש לנו, אלא אתה אומר להם, תראו, תלכו באיזי, קחו את הזמן, הכל בסדר, כשאתם תגיעו,
ביץ'בל כבר תהיה מפורקת, אבל ואתם מה תצטרכו התברר להיכנס. בתחקירים? למה חיל האוויר לא הפציץ? רגע, בוא נסיים את הפרשה. המהלך יוצא לדרך. עם שחר, גולני כבר סוגרים את הלפיתה המזרחית, הצנחנים טיפה מתעכבים. מתחילים קרבות בגזרה של גולני. טיל נוטה טף לפה, דוץ בין שתי כוחות של גולני, מסקר יורה לתוך אחד הבתים שהתמקם בו כוח של גולני, ועוד גדוד 51 של גולני שנכנס לקרב התקלויות, ונהרג שם הסמגד, קפץ על רימון כדי שחייליו לא ייפגעו, ומתחילים שם הנפגעים. כשאני מדבר איתך על נפגעים, אני מדבר איתך על סדר גודל של 15-16 הרוגים, ומתקבלת החלטה מיידית על ידי מטה כללי לעצור את המהלך, ואחרי שעות ספורות פקודת נסיגה מיידית לשתי חטיבות החי"ר. צאו החוצה. ושום דבר לא קורה בתכלס. בסדר? שום דבר לא קורה. לימים אני רואה את התחקיר. מה שאני מגלה זה שדן חלוץ רצה מאוד שחיל האוויר יפציץ. רק ששר הביטחון אמר לו, אני לא מוכן שתעשה דבר כזה. ועצר את הפעולה האווירית. ושר הביטחון התראיין בטלוויזיה על העניין, אמיר פרץ, ושאלו אותו, למה עצרת את חיל האוויר? אז הוא אמר, כי זה לא אומני. אנחנו לא משמידים עיר. אני לא רוצה עכשיו לשפוט אותו. אני רק אומר, בסופו של דבר, יצאנו עם הזנב בין הרגליים, ומאותו רגע, כל המלחמה הזאת רק הלכה מדחי אל בכי. כי לקחת כוחות שכבר היו בשיא ההתקפה, ואין ספק שיש לזה מחירים, וחיילים נפגעים, וזה קשה, אבל אם היית נותן להם עוד 12 שעות להילחם, המערך הכי משמעותי בדרום לבנון, אני לא רוצה להגיד שהיית כובש אותו, כי זה משימה טיפה יותר רצינית, אבל היית מייצר כבר את התנאים המשמעותיים להכרעתו. היית שולט בכל המרחב, וכל מה שהיה צריך לעשות עכשיו, זה להכניס את שבע. שתסיים את הכיבוש, שיש לה שתי חטיבות בגפים, ועכשיו אפשר לעשות תמרון משמעותי. עצרת את זה, נתת פקודה לכוחות לצאת החוצה, והכל במין חפלאפ כזה, ואני יושב, אני אומר, אבל מה קורה פה? ובזה נגמר הקרב, כישלון חרוץ. והסיבה שחיל האוויר לא הופעל, היא כי שר הביטחון החליט לא להפעיל אותו. עכשיו אני קופץ למצב שאנחנו נמצאים בו. מה אומרים לנו? ואני מכיר קצת התוכניות ואני לא אספר כי זה לא לעניין פה. אומרים לנו כך, בואו נמתין. בואו נמצא את הערוץ הזה של המסע ומתן. אני מניח שיש גם עוד כל מיני דברים שלא מספרים לנו, כמו למשל הרצון של האמריקאים להיערך בכל מיני אזורים, כי אני מבין שיש כרגע מתקפות על מוצבים אמריקאים בכל המזרח התיכון, והם רוצים להבות אותם. בסדר, יומיים שלושה. אנחנו כבר בעצם סדר גודל של 4 ימים, הצבא אומר, אנחנו מוכנים, תנו לנו פקודה, אנחנו יוצאים. ואומרים אנשים, למה אנחנו צריכים מהר? אנחנו במצור, שחיל האוויר ימשיך להפציץ, ימשיך להביא הישגים, הוא לא מביא שום הישג בינתיים, כן? בימים האחרונים חיל האוויר לא הביא יותר מדי הישגים. ונחכה. והמילואימניקים, שגויסו לפני 10 ימים, גם הם מחכים. וכולם מחכים. לצהל, הצבא החזק ביותר במזרח התיכון, לתקוף ולכבוש את החלק הצפוני של רצועת עזה במבצע שמשתתפות פה מספר אוגדות, לא נגיד כמה. רצועת עזה, אם אינני טועה, שרון בתור מגד תקף את המקום הזה בזה שטנדרטת חץ שחור באחד הקרבות שם. בסדק של גדוד, בעופרת יצוקה תקפנו בסדק של 4 חטיבות, היום אנחנו תוקפים בסדק של
תעשה את המכפלות. אז ואנחנו תראה, מחכים. רגע, קודם כל תתקוף. אני אישית השתתפתי בכיבוש עזה בששת הימים. בלילה הראשון חטיבה 11 לא הצליחה, למחרת בבוקר חטיבה 35 נסעו ברכב ונכנסנו לעזה, בלילה הפציצו אותה, עזה נחשב להפצצה כבדה, באנו לשם, זרקו עלינו סוכריות ופרחים. אני בפיקוד מניח רפול, שלא. המצביא היה רפול, בא רפול, אמר קודם כל בלילה להפציץ, אז אמרו איך להפציץ, מה להפציץ, אזרחים, שום אזרחים ושום בטיח, רפול זה אותה מסורת, הפציצו בלילה, נסענו, הגענו לעזה ושום דבר, ומה קרה, הייתה שם חטיבה פלסטינית, אז היא ברחה לסיני, ואחרי המלחמה שקד חיסלו אותה. אז בוא נגיד שהם יתקלו יותר, בהתנגדות קצת יותר רצינית, אבל סדר הכוחות הוא, שמה, זה סדר כוחות ברמה מטורפת, מה שעומד מול הרצועה הזו. זאת אומרת, אתה יודע, מהרגע שלוחצים על הכפתור, שים לב, אני לא מגזים. שעות ספורות, הם משתלטים על השטח, ואז מתחיל התהליך של תיאור המרחב. שעות ספורות. אין משהו משמעותי שמסוגל לעצור תמרון בסדר גודל כזה. יכול להיות שיהיו רגעים מביכים של איזה טנק שהתפוצץ, או איזה נגמה שהתפוצץ, ושום דבר מזה הוא לא נעים, שלא נבין. אבל כשאתה הולך למערכה, זה מחיר שאתה צריך לדעת לקבל אותו. ואם אתה לא יודע לקבל אותו, אל תצא למערכה, וגם תוותר על החלום הציוני, כי אין לך מה לחפש פה. ויושבים ומחכים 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 ומחכים, והמילואים ניקים מתייבשים ומתייבשים, וכל הסיפורים האלה עם הנה שהחמאס שחרר עוד שניים, אני לא מזלזל בזה, אבל באמת, כאילו, בוא נה, מדינה שלמה עכשיו עומדת על קרב חייה, קרב חייה, אחרי שהיא חטפה מכה נוראית, ומיטב הכוחות עכשיו ערוכים לבצע את זה, כי זאת הדירקטיבה המדינית. מאלה תגיד שעוד בדרג המדיני מתלבטים, אנחנו רוצים להפיל אותם, לא רוצים להפיל אותם, והצבא נמצא באיזה מבוכה, מה באמת צריך לעשות. הדרג המדיני אמר בצורה מאוד ברורה, והצבא קיבל הוראות מאוד ברורות, וההישגים הנדרשים מהצבא הם מאוד ברורים, והכוחות שעומדים לרשות הצבא הם ברמת כשירות הכי גבוהה שאתה יכול לדמיין. כי הם בשבועיים האחרונים התאמנו והתאמנו והתאמנו, וטוב שעשו. אבל, נו, מה קורה? מה קורה? כולי תקווה שהיום בלילה. הבן שלי, דרך אגב, הוא שם. הוא בסיירת גולני. לוחם בסיירת גולני. יש זה נכד. לא קל לי. לא קל לי, תשמע, פגשתי אותו לפני יומיים. מצב הרוח שלו מרומם, מאוד שמחתי לראות את זה. הם באמת באמת מוכנים. לא קל לי המחשבה, כן? אבל אני מאוד מאוד... יש נכד ב-188, ויש לי נכד בהפעלת מלאטים. אז אתה בטח גם שומע מהם. בטח. שהם מאוד מאוד מוכנים. עכשיו, כמה אתה יכול להחזיק את הקפיץ הזה? עכשיו, אני חייב להגיד לך, בראייה אופרטיבית, גם אני עד לפני 24 שעות, אמרתי לעצמי, יכול להיות, כי עזה זה לא לבנון, ואמריקאים גם מספרים, אל תיכנסו למצבים כמו שנכנסנו באפגניסטן, זה איזה אפגניסטן? זה עזה. אבל אמרתי, תשמע, אנחנו באמת שולטים על כל המרחב, בוא נלחץ אותם, אולי אין מה למהר, ואתמול פגשתי מפקד אוגדה שנפצע ביום הראשון, וישבתי איתו שעתיים. מי זה? בחור מבריק. מה שמו? רומן גופמן. כן. רומן גופמן לפני 4 שנים, או 5 שנים, הוא היה מפקד חטיבה 7. הוא עמד מול הרמטכ"ל, ונתן שם נאום תוכחה, אני אשלח לך את זה, כן. על כך שצהל נמנע מלהפעיל את כוחות היבשה יותר מדי שנים, ואנחנו עושים לעצמנו נזק אדיר בעניין הזה. ואנחנו מדברים בינינו ומחליפים רעיונות, ורומן בן אדם מאוד פיקח, והוא אומר לי, רומן, תשמע,
זה לא השאלה, איציק. אומר לי, אתה, בסדר, אפשר מצור, אפשר כי... זאת לא השאלה כבר. אנחנו חייבים לעשות מהלך קרקעי מוחץ, כי הציבור הישראלי והחברה הישראלית, מבחינת האתוס שלה, האמון שלה בצהל וההבנה שלה, שיש לה צבא שלמרות המבוכה שלפני שבועיים, יודע להכריע את האויב, זה מה שמונח כאן על הכף. אומר לי, אתה מבין? אנחנו לא יכולים לסיים את המלחמה הזאת ולהגיד, השגנו פה הישג, אבל התחושה של הציבור תהיה תחושה שלו. אנחנו חייבים להביא הישג מוחץ, והישג מוחץ חייב להיות בתמרון מסיבי, כי אין דרך אחרת במקרה הזה. לא מבחינה טקטית, לא מבחינה אופרטיבית, מבחינה לאומית. זאת אומרת, ההכרעה הקרקעית פה, שנמנענו לעשות אותה כבר מ-2002, מחומת מגן, צהל לא ביצע מהלך קרקעי מכריע. בחומת מגן המהלך הקרקעי הכריע את כל גורמי הטרור ביהודה ושומרון. מאז לא יצאנו למהלך קרקעי מכריע. והפעם אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את הגמגום הזה. ברמה הלאומית, ברמה של מה זה מדינת ישראל, מי זה צהל ומה עומד פה על הפרק. הוא אומר לי, עזוב את מה האלה מסביב ירגישו. העם שלנו נמצא בנקודת מבוכה כל כך קשה וחוסר אמון כל כך עמוק, אנחנו חייבים את זה בשבילהם. זאת אומרת, יש פה משהו סנטימנטלי שאף פעם בחיים לא חשבתי עליו, אתה יודע, בתור מפקד. תמיד אמר, תמרון זה מהלך שמביא הישגים מערכתיים, לפעמים גם הישגים ברמה אסטרטגית. אבל הישגים ברמה לאומית. לא חשבתי על הדבר הזה. של התמרון, זה לא רק הישג צבאי, זה הישג ברמה לאומית, כדי שהציבור יחזור להאמין בצבא שלו. וזה משהו מאוד חזק. הוא אפילו במובנים מסוים מטאפיזי. זה עניין של נפש. זאת אומרת, אם אני אקח את המצב הנפשי של החברה הישראלית, היא זקוקה מאוד מאוד לניצחון הזה. מאוד מאוד. בוא נעצור. לרקע המבוכות של ה-15 שנים האחרונות. עכשיו בוא אני אספר לך איך מתבטאים החבר'ה הצעירים. מה אומר לי הבן שלי שפגשתי אותו לפני יומיים? אתה יודע מה אומר לי? ואני חייב להגיד לך שאני מזדהה. הוא אומר לי, הדור שלי יעשה את מה שהדור שלך לא הצליח לעשות. עכשיו זה מכה אותי במבוכה רבה, אני חייב להגיד לך. כי יש הרבה במה שהוא אומר. וכולי תקווה שכך הם יעשו. ואני מאמין שהם יכולים, בתנאי שלא ישגעו להם את המוח ויתנו להם לפעול. ולא יעצרו אותם עד שהם מסיימים. והתפקיד של ראש הממשלה, מהרגע שהוא לוחץ על כפתור התמרון, זה לתת לצהל לעשות את העבודה ולא לתת לאף גורם, לא משנה מי או מה או כמה למה, להפריע לתמרון הזה, בדיוק כמו שאריק עשה בחומת מגן ב-2002, כשהאמריקאים ישבו לו על הצוואר, והוא נתן הנחיה, חבר'ה, תמשיכו. בוא נעצור. וזה התפקיד של הדרג המדיני מרגע שהוא לוחץ על הכפתור. חבר'ה, תמשיכו. כשתסיימו אני אדבר איתכם. וזאת שאלה מאוד מעניינת. נדבר עליה בפעם הבאה. נכון. יהיה לנו עוד שבוע. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.